קריסת תום, מופע בידורי מוזיקלי שנערך בימים אלה עלי בימות, על פי שיריו של תום לרר אמריקני, קובי לוריא נתן את העיבוד הישראלי, ונפתח עם דורי בן זאב בשיר ממי קיבלנו את זה. דורי בן זאב, בבקשה. מזל שיש לי חברים טובים טובים, קרובים קרובים, אנחנו מסתדרים יפה, הכל מתחלקים שווה. אני קיבלתי מחיה, היא קיבלה מחנן, מלח ששים שהוא חטף את זה מחנה בגן. תמי זה מאמי ואמי מהילה, וזה ידוע כבר שהילה ממני קיבלה. זלמן זה משושי שעבד בלבי, הוא חטף כשנשק לכותל המערבי. הוא קיבל בסטוצי, שי מפוצי זל, קוצי היה בדיוק בחול מזל, הוא ניצל. זיוולה קיבלה במועדון הים התיכון, מילוי שקיבל באמצעות הטלפון. הטלפון קיבל את המספר מחברים, החברים קיבלו את זה יפה, כמו גברים. מומו קיבל משלומו, ניצן קיבל מרחילות, פליטה של עיתונאי דפוק מגן העצמאות. ניצן קיבלה שמוציצה בחור של השכן, והשכן קיבל את זה קשה, דרך כך תן. מקס קיבל מחבלה באופן מסודר, והיא קיבלה מאבלה, הוא נותן לה כל דבר. אבלה קיבל את זה כשליקק לבוס, הבוס קיבל את זה בדיוטי פרי. אבל אני קיבלתי מחיה, או שאולי ממיכל, או אנה או חנה, שושנה או דנה, מה זה חשוב בכלל? אולי זה קרה במנוחה או בתנוחה או בשיחה, ואם תהיה חבר שלי אז אולי, אמרתי אולי, אתן גם לך. חבר'ה, לא לדחות, יש מספיק לכולם. מי לא קיבל? שיתרומם.